עמדנו בהפגנה, אמרו להתפזר, היינו בדרך להתפזר, והתנפלו עלינו שוטרים, תפסו אותנו, הכניסו אותנו לניידת, אחרי שעה אנחנו מוצאים את עצמנו בתחנת משטרה, מול חוקר, תקפתם שוטר, כל מיני כאלה. מה המטרה שלנו במצבים האלה? המסר המרכזי של הערב הזה הוא שיש לכם מטרה אחת בלבד בכל המהלך הזה וזה זאת. לצאת בלי כתב אישום. כל המטרות האחרות הן מטרות שזה שהן עולות אצלנו מבחינה פסיכולוגית זה לגיטימי, אבל אנחנו צריכים לעזוב אותן בצד. זה לא נעים אם אנחנו מפספסים שלוש ארוחות, וזה לא נעים אם איזה שוטר שוביניסט ומגעיל מטריד אותנו מינית. יש הרבה דברים שיכולים להיות לא נעימים, אבל זאת לא המטרה שלנו באותו רגע. באותו רגע אנחנו אומרים, אוקיי, יכול להיות שיהיה לי מאוד לא נעים. נעצרתי, זו סיטואציה לא נעימה. אני מאוד מקווה שזה לא יקרה, אבל אני לא מתכוון, לפחות לא, לשלם מחיר בתחום של כתב אישום, כדי שיהיה לי נעים. המון אנשים יושבים במאסר עולם בגלל שהם רצו כוס קפה. זה נשמע אבסורד, זה בכלל לא אבסורד. אנשים מוכרים את החירות שלהם, מודים במעשים שהם יודעים שישים אותם למאסר מאוד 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 ארוך, בגלל שאחרי יומיים בבידוד הם ממש זקוקים לכוס קפה, הם ממש זקוקים למגע אנושי, הם ממש רוצים לראות אור יום, הם רוצים כל מיני דברים. הצורך הזה בסיפוק מיידי, של, יכול להיות של צרכים מאוד מאוד חריפים, מעביר אנשים על דעתם, אנשים גם רוצים לצאת. יש אנשים גם לצאת, להשתחרר מהתחנה באותו רגע. אני עצור באופן מפתיע. אני לא יודע מי יצא עם הכלבה שלי. אני לא יודע מי יאכיל את החתולים שלי. יש לי מבחן המחר, וזה מה שחשוב באותו רגע, ולכן אני חייב לצאת. אז אני אגיד לשוטרים מה שהם רוצים, וישחררו אותי. ואנשים אחר כך, או שבכלל לא משחררים אותם אחרי שהם הודו, או שהפלילו את עצמם, או שכן משחררים אותם, והם אחר כך נגררים במשך 5 שנים, והרבה פעמים הם צריכים למצוא בייביסיטר, דוג סיטר לכלבה, והרבה כסף נותנים לעורכי דין במקום שהם ישקיעו אותו במאבק, ובמקום לכתוב הודעות לעיתונות על עוד הפגנות, הם עוברים על חומר החקירה שלהם כדי לגבש חקירה נגדית לשוטר הזה או לשוטר האחר, או שהם מבלים 30 שנה במסגרת של עבודות שירות. ההתנהלות שלנו במעצר, וגם הדברים שאת נגעת בהם וכולי, בעצם נגזרים מ3 מערכות דינים. אחד זה דיני העונשין המהותיים, החוקים שאומרים מה מותר לעשות ומה אסור מבחינת המדינה. הדבר השני זה פרוצדורה, כמה זמן אפשר, מי יכול לעצור אותי, מי יכול לעשות חיפוש, מה צריך לעשות בזמן חיפוש, לכמה זמן מחזיקים אותי במעצר, מתי אני זכאי לראות עורך דין, כל הפרוצדורות. וראיות, כשהם מביאים אותי לבית משפט ואומרים שאני עברתי עבירה על דיני העונשין, איך המדינה צריכה, יכולה, או אני יכול להוכיח שכן זה נכון או לא נכון. חלק גדול מהחקירות מיועד לבסס אלמנטים של שותפות, של איך הגעת להפגנה? מי אמר לך? מי סיפר לך? זה לא רק כדי לדעת מי סיפר, אלא כדי לדעת שההפגנה הייתה מאורגנת ולא הייתה אירוע ספונטני. ועד ברגע שהיא מאורגנת, אז יש יותר אחריות על הדברים. השאלה כמה היה תכנון מראש, מה היה תכנון מראש, הופכת להיות מאוד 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 קריטית. ומספיק שאחד מכל 13 האלה יבוא ויגיד, לא רצינו לחסום את הכניסה לבסיס, אנחנו תכננו את הפעולה כדי לעשות אקט סימבולי שיסמל ניסיון למנוע מהמטוסים להרוג אזרחים בלבנון, ובכלל לא התכוונו לחסום את הכביש, המטרה שלנו הייתה סימבולית, אוקיי, אז המטרה של כולם הייתה לחסום את הכביש, וניסה להגן על עצמו, אבל הוא הפליל את כל האחרים.
אחד הדברים הכי מובהקים, למשל, שלא קביל בבית משפט, זה צילומים. צילומים לא קבילים כשלעצמם בבית משפט, בדרך כלל, יש לזה כמובן 1,000 חריגים, ואני כבר הצלחתי להגיש צילומים גם באופנים אחרים, אבל בדרך כלל רוצים שהצילום יוגש על ידי הצלם, ובדרך כלל גם רוצים לדעת מה עבר על הצילום מהרגע שהוא צולם, או על סרט הוידאו, על הקלטת, מרגע שהיא צולמה עד לרגע שהיא הוגשה לבית המשפט, לראות שאף אחד לא שיחק עם הדברים. אחת הסיבות שההודעה, ההודעה במובן שאדם מספר על עצמו שהוא ביצע את העבירה, זאת הראיה האהובה ביותר על שוטרים. יש איזה כוח פסיכולוגי אדיר על השופט. ששופט יבוא ויגיד, הבן אדם הודע בעבירה, אבל אני לא מה, אני בכל זאת מזכה אותו, זה נורא קשה. כאילו, הוא אמר. אז נכון, יש בו סתירות פנימיות, אבל הוא אמר. ההפגנה נניח, השוטרים יוצאים, רושמים זיכרונות דברים. אחד כותב א', שני כותב ב', שלישי מכתיב לרביעי משהו שלישי לגמרי. שום דבר שהם כותבים לא מתאים לסרטון הוידאו שיש. אבל הבן אדם הודע. מה אני אעשה? כאילו... לא לשופט, ולא לסנגור, ולא לתובע, אין הרבה מה לעשות במצב כזה. זכות השתיקה מתי? זה הנושא הבא שלנו, שהתשובה אליו היא מאוד פשוטה, כל הזמן. יש את זכות השתיקה, ויש לשקר. לשקר לא כדאי. לשקר אסור מבחינת החוק, ובדרך כלל גם יזיק לבן אדם. אחרי ששיקרתם אפילו פעם אחת, לא יהיה מאוד קשה לבנות, להביא אתכם לעדות, כי כל גרסה שתגידו, האמיתית ביותר, תתייחסו אליה בספקנות. אז להגיד, אני לא יודע, אני לא זוכר, כשברור שאתה יודע או זוכר, או כשהאמת היא שאתה יודע וזוכר, לא מומלץ, לא נכון ואסור. אבל להגיד, אני לא מגיב, או לא להגיב, זאת זכות השתיקה. זכות השתיקה חסרת משמעות אם אתה נכנס לחוקר לחדר והוא משוחח איתך ואתה אומר כן, השתתפתי בהפגנה ואתם לא הייתם בסדר וכו', ואז הוא מתחיל לרשום את ההודעה שלך ואתה שומר זכות השתיקה. כי אחר כך כשתצא מהחדר הוא ייקח דיאר שכתוב עליו בכותרת זיכרון דברים והוא יכתוב, לפני שהתחלתי את החקירה, האדם אמר לי א', ב', ג' וד' וה', ואפילו לא תצטרך לחתום על זה, כך שאם כתוב שם משהו שלא אמרת, לא יהיה דרך למחות, אתה תגלה את זה רק אחרי כתב האישום. תרגיל מאוד אופייני שהמשטרה עושה המון, אולי לא כל כך בהפגנות, אבל בעבירות טיפה יותר רציניות, זה להשאיר את העבריינים לבד, או אפילו להפגיש אותם בטעות לבד. טעות לבד, להשאיר אותם לבד בטעות בחדר אחד, ולתת להם לדבר. כי הם ממש חייבים לספר דברים אחד לשני. אתה הודית? אתה לא הודית? מה היה? מה זה? מה אמרו לך? או, אתה בסדר? ראיתי שבזמן שהשוטר גרר אותך מהכביש, הוא נתן לך מכות רצח, אתה בסדר? או, וואו, איזה הפגנה מצוינת זאת הייתה. או, אני לא יודע, לספר לו שהייתי באלחק ברמאללה, או להגיד שהייתי בכפר עקב. מה אתה אומר? יכול להיות שלפעמים המשטרה, בגלל שאנשים לא מדברים, מחזיקים אותם עד הבוקר. מחזיקים אותם ליומיים. אם זה עבירות יותר חמורות, מחזיקים אותם שבוע, מחזיקים אותם 10 ימים. ומה ההתנהלות שלנו מבחינת... הזכויות שלנו, שתקתי ושתקתי ושתקתי. ושתקת ושתקת ואת ממשיכה לשתוק. מה אני עושה כדי להתחיל... במקביל יש הליכים לשחרור. את פוגשת עורך הדין שלך, או שאולי אם אנחנו בעבירות יותר חמורות, אמיר מחול היה מנוע מלפגוש את עורך הדין שלך. קחו את אמיר מחול. אמיר מחול דוגמה נהדרת. ממה שאנחנו שומעים עכשיו מעורכי הדין שלו, הוא היה מנוע מפגש בסך הכל... שבועיים, פחות, לא זוכר. לא הרבה מאוד זמן. בשבועיים האלה אימו עליו איומים קשים, לא נתנו לו אוכל, כנראה החזיקו אותו בתאי בידוד האלה. הוא עבר תקופה מאוד מאוד לא נעימה. אבל התקופה הזאת נמשכה שבועיים, 14 יום.
ובעקבות זה הוא הודעה, הודעה שהוא טוען שהיא הודעה שקרית, בעבירות שיכולות להכניס אותו לכלא לכמה שנים? לא זוכר, הרבה מאוד. המון, המון, המון שנים. אז צריך להפריד בין שני דברים. אנחנו שומרים על זכות השתיקה. זה א', ומבקשים להשתחרר, ומבקשים לדבר עם עורך דין, ואם רוצים ללכת לשירותים, אז מבקשים ללכת לשירותים, ואם החוקר מטריד אותי מינית, אני אומר לו, אתה מטריד אותי מינית ואני אצלונן, ואני מבקש שתכתוב שאמרתי את זה. בעיקר חשוב לשחרר אנשים ממעצר, כי תחת תנאים של מעצר הם נוטים לתת הודעות, וכדאי שהם ישתחררו בשביל שהם לא ייתנו את ההודעות האלה. כי מה שחשוב לנו זה השנים אחר כך, ולא היום-יומיים של הסבל. אין ברירה, אתם חייבים להתייעץ עם עורך דין, אתם צריכים גם במידה מסוימת, אני אדבר גם על לסמוך עליו, לא כל דבר שעורך הדין אומר לכם כדאי, כאילו, אם משהו שהוא אומר לכם נראה לכם לא הגיוני, או סותר למשהו שאני אמרתי, אז תשאלו אותו, למה אתה ממליץ כך? שינמק. כי לפעמים העורך דין חשוב לו שתצאו מהר, ושהוא ילך הביתה מהר, ולא יתחשב, כי לא הוא זה שיתפל אחר כך בכתב האישום. מבחינתו באותו רגע, התיק שלו זה תיק מעצר, ההצלחה שלו היא שהמעצר יהיה קצר. כמובן, ושמעתי עורכי דין שאומרים לאנשים, תודו ותצאו. החוק קובע שזכות השתיקה, שימוש בזכות השתיקה, עשוי יכול לחזק, השופט יכול להחליט כן או לא, ומסיבות מסוימות השופט יכול להחליט שזה מחזק את הראיות נגדכם. מה זה לחזק את הראיות? ופה זה מונח שנשמע נורא מפחיד, אבל בדיני ראיות המשמעות זה, אם יש ראיות נגדכם, אז זה יכול לחזק אותה. זה לא ראיה כשלעצמה. וחיזוק זה כמעט הכי נמוך שקיים מבחינת משקל של ראיות. בקיצור, אם יש ממילא ראיות נגדכם, וממילא מפלילים אתכם, וממילא אתם הולכים לשבת בכלא, אז זה ששתקתם, השופט יכול לכתוב, זה גם מחזק את הראיות נגדכם. זה לא ראיה. מראים לכם סרטון וידאו, בסרטון וידאו רואים אתכם עם גרזן מנפצים את הגולגולת של איש שייטת ורואים את הפנים שלכם ורואים והזיכרון שלכם תואם ב-100% למה שרואים בתמונה שם ואומרים, זה אתם בתמונה? אז אתם רואים, מה, איזה טעם יש לי להכחיש? ולא רק אתם אומרים, גם החוקר אומר לכם, אין לך מה להכחיש, כאילו, תראה, יש לנו וידאו. אז תחשבו שנייה, רגע. אם אין שום חשיבות אם אני מודה או לא מודה, אז למה הוא מתעקש שאני יודע? כנראה יש לו משהו להוציא מזה. אם הוא רוצה את זה, אז כנראה שלי לא כדאי. אבל קשה לנו להגיד לא. וקשה לנו להגיד, רגע, אולי הם לא רוצים, הם רוצים להגיש את הוידאו הזה, הם לא רוצים להגיש את הוידאו הזה, כי מי שצילם את הוידאו הזה זה מישהו שהם לא רוצים לחשוף אותו. הם לא רוצים לחשוף את היכולת שלו, הם לא רוצים לחשוף את האופן שהוא צילם את הוידאו. בעצם הוידאו הזה שמולי אין להם שימוש בו. יש להם שימוש בהודעה שלי, אבל אין להם שימוש בוידאו. אפילו אם הודיתם במשטרה 5 פעמים ומבקשים מכם הודעה נוספת, ועכשיו אמרו לכם לשמור על זכות השתיקה, תתחילו באותו רגע לשמור על זכות השתיקה. כי העובדה שהמשטרה רוצה מכם הודעה נוספת, אומרת שכנראה יש לה מה להוציא מההודעה הנוספת. אחרת לא מבקשים מכם את זה. אם אני שומרת על זכות השתיקה בחקירה, בסופו של דבר גם השוטר משתעמם, אבל ברגע שאני מתחילה לדבר, אז הוא מנסה למשוך אותי בלשון, וזה יכול להתארך הרבה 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 יותר. יש